שבוע שעבר הייתי בשניידר, הייתי צריך להיכנס לאיזה מחלקה, אמרו לי, אתה רוצה להיכנס למחלקה הזאת? יש כרטיס מיוחד, כרטיס מגנטי, ירד למטה חדר ביטחון, יביאו לך כרטיס מגנטי. אמרתי, בסדר. ירדתי למטה, אני יורד למטה, דופק בדלת חדר בקרה, אני רואה, שם זה נראה לי יהודי כמדומני, נראה לי יהודי, ערבי, היום יש חברת הביטחון, יש כל מיני זה. גם מחברת הביטחון צריך אמונה בביטחון, להחזיק ביטחון מחברת הביטחון. בכל אופן, אני נכנס, לקחתי את הכרטיס, אבל איך שנכנסתי, ראיתי מלא מסכים, זה רואה את מרפאת סוכרת, רואה חדר ניתוח, רואה איזה, כל מיני מצגים, מסתכל ככה. אמרתי, וואו, כמה מכשירים, כמה מצלמות, כמה זה, הכל רואה. אמרתי לעצמי, דמיין לעצמך מה זה חדר הבקרה של בורא עולם. למעלה. כמה מלאכים. אם על כל עשב יש מלאך שאומר לו גדל, כמה מלאכים יושבים שם. אתה מצולם 24/7. 24/7 מצולם אחד על אחד. כל מעשה שלך, כל מצווה שלך, כל שקל שנכנס לך לכיס, כל אכילה שלך, כל שטות שאתה עושה. כל הזמן, מסתכלים, אומרים, רואים אותך. נון סטופ, לא עוצרים. יותר מזה, בספר בדרך פיקודיך מובא, שכל מילה ומילה שמוציא יהודי, היא רשומה. יש מכסה של מילים, בסוף המכסה של המילים, בן אדם עולה לעולם שכולו טוב. שלמה המלך אומר, רומז את זה בפסוק, נפשי יצאה בדברו. כן, הנפש יוצאת על ידי הדיבור. בן אדם מסיים את המכסה של הדיבור שלו, זהו, לוקחים אותו לעולם שכולו טוב. כל מילה ומילה מדוקדקת. יותר מזה, מובא שכל פסיעה ופסיעה שבן אדם פוסע, כן, כל צעד שהוא עושה, זה גם, יש חשבונות של הצעדים שהוא עושה. כל פסיעה ופסיעה שהוא עושה. לא משנה לאן הולך. הגמרא בסוכה אומרת שם משהו אחר אומנם. רגלוי דבריניש אינון ערבים בה. לאתר מדמדבא את המן מובילין יתה. כן, איפה שצריך להוביל את הבן אדם, מובילים אותו, איפה צריכים לקחת אותו, לוקחים אותו. הרגליים שלו, האדם מושגח בכזאת השגחה. כזה דקדוק, כמה עיניים יש עליך עכשיו צפות בך. לא במסכים, כמה עיניים, כמה מלאכים עומדים עליך, שומעים עליך, אתה בן אדם יקר. כמה אתה יקר לקדוש ברוך הוא שהוא שם חילות על חילות על חילות לדאוג לאותו יהודי. וזה על יהודי. אחד, מה עם שאר היהודים? מה עם הגויים? כמה כל אחד אחד מושגח? מה עם קינה? נמלה? כמה נמלים יש? איזה זברה? ג'ירפה? פיל? כל אחד ואחד יש לו עכשיו, שומרים עליו ומושגח. כן, מאיפה יוכל? מה הוא יעשה? איפה הוא ילך לטייל? איפה יתחיל? זבוב אפילו. זבוב יתוש. באיזה שעה זבוב יוולד? כן? באיזה שעה, עכשיו כמה ימים הוא יחיה? באיזה שעה הוא ייפטר מעלמא דעדן? אם על ידי כף-כף, אם על ידי מחיית כף, הכל מושגח, מה יהיה עם הזבוב הזה? אז אתה מבין מה צריך להיות שם? מטורף. איזה חדר בקרה יש לו קדוש ברוך הוא שצופה ומביט על כל אחד ואחד, מההתחלה ועד סוף. אדם רק מתבונן בכזה דבר, כמה עיניים יש עליו, מרבו מעשיך השם מאוד עמקו מחשבותיך. אתה מתפעל. אדם חושב על הפנטגון, בית לבן, שבק, נסם, ממם, לא יודע. תבין מה יש לבורא עולם. תבין איזה עוצמה, איזה גדולה. תכיר כמה אבא שלך גדול. כמה אבא שלך גדול. זה לא מצלמה, כמה מחשבים. דבר עולם הוא לא. וכולם רואים אותך כל רגע ורגע, שאתה מחייך, שאתה עצוב, שאתה שמח. כל דבר צופים בך. מחכים לפעולות שלך. כולם מסביבים סביבך שומרים עליך. אז לא שווה לבן אדם להגיד, תודה רבה לאבא שבשמיים. תודה רבה לך על כל ההשגחה הזאת. זה לא משרד, זה חברת ביטחון או משהו. זה בורא העולם שומר עליך בידיים שלו. הוא בעצמו. תכיר כמה אבא שלך גדול. כמה אבא שלך טוב.